זו איננה אגדה רחוקה, ולא זיכרון נשכח של אי מרוחק. לא סיפור שנשכח, ולא אומה זרה. כאן, ברחובות ירושלים, התרחש הכל. באותם ימים חי העם היהודי בשלווה, בשגרת חיי היום-יום, בעיר הקדושה, אשר אבניה העתיקות נושאות עדות לאלפי שנים של היסטוריה. ברחובות אלה נתנהלו חיים שקטים, וילדים שיחקו והתגלגלו בצחוקם, מתרוצצים בין סמטאות צרות, כשקירות ירושלים העתיקה היו עדים לנשמות רבות ולסיפורים רבים. האבנים שספגו כל צד בכל רחש שמרו בזיכרונן את חיי העיר. בינותיהן התהלכו תושבי ירושלים, לוגמים מהחיים ברובד העמוק ביותר, מתחברים למסורת ארוכת שנים ולחלומות עתידיים. ריח השווקים, קולות התפילות וההמולה של שגרת היום-יום התמזגו למרקם חיים עשיר ומזגי. אך האידיליה נקטעה. האדמה רעדה תחת מצעד הצבא הרומי, שהתקדם בכבדות לעבר העיר. שמועות על הכיבוש הקרב התפשטו במהירות, כמו רוחות עזות, ותחושת הרעב החלה לפעפע בלבבות האנשים. אנשים במצוקותיהן הפילו את בריהן. המריבות פרצו כגלים בסערה, והפחד אחז בכל לב פועם. כשהחומות נפרצו, הדם זרם ברחובות, האש והאדום השתלטו על העיר. האכזריות נעשתה לאמת מרה, והחולי והרעב הכניעו את התושבים. הרחובות, שהיו מלאים פעם בשמחה וחיים, נהפכו לזירת מוות וחרדה. גוויות נערמו, והעיר, שנשמע בפעם צחוק ילדים, דממה תחת משקל הצער. מקדשנו עלה בלהבות, והשתרר שקט מצמית, כאשר רק שואלים מהלכים בהריסותיה. כל זה קרה לא רק בשל האויב מבחוץ, אלא גם בשל שנאת אחים ועוונותינו. מחיוך של ילד נותרה רק נשמה שחורה ואפלה, מעולם צבעוני ועשיר נותרה ריקנות. אך גם בתוך האפלה הזו היה ניצוץ של תקווה. הגלות הייתה קשה, נדודים אינסופיים ממקום למקום, אך למרות הכל, התקווה לא עבדה. נבנתה ירושלים מחדש, והגלויות התכנסו, הבית נבנה מחדש. בתוך הכאב נמצא אור של שמחה, בתוך החורבן זרעי הגאולה. ירושלים, נצחית ובלתי שבירה, עומדת איתנה, סמל לתקווה, לרוח חזקה ולהיסטוריה חיה ונושמת בלבבות כולנו.